el que vais a ver. המאבק של קטלוניה לעצמאות ידע כבר הפגנות אלימות, אבל מראות כמו אלו אמש בברצלונה לא נראו שם כבר עשרות שנים. פחים בוערים, יידוי אבנים, אש ותמרות אשן בלב אחת הערים המתוירות בעולם, לילה שהסתיים עם 40 פצועים ויותר מ-50 איש עצורים. אירועי הלילה הזה היו השיא של חמשת ימי מחאה שפרצו בקטלוניה בעקבות החלטת בית המשפט בספרד לגזור בין 9-13 שנות מאסר על 9 מנהיגים מקומיים שהואשמו בעבירות חמורות רק בגין פעילותם לקידום עצמאותה של קטלוניה מספרד באותו משאל עם לפני שנתיים. No, nosaltres no tenim res que tenim ràbia perquè no han fet els nostres polítics que estan a la presó que no tenen culpa de res, que tant merdeix, que a la gent que no tenen passant els impostos o posant els impostos a nosaltres, que no tenim dret a decidir les coses nostres de Catalunya. המחאה שהחלה ביום שני כללה שביתה של איגודים מקצועיים, סטודנטים שהחרימו את הלימודים ושיבוש הפעילות של שדה התעופה הבינלאומי של ברצלונה. אתמול התקיימה צעדה המונית של כחצי מיליון בני אדם שצעדו מרחבי החבל אל מרכז ברצלונה, לאו דווקא בדרישה לעצמאות, אלא במחאה על עונש המאסר הכבד שהוטל על מי שדרשו זאת. אינסטם un cop més el president del govern espanyol en funcions a fixar avui mateix un dia i una hora per seure en una taula de negociació sense condicions a parlar, a dialogar, per acordar. אבל הלילה אלו כבר היו המפגינים הבדלנים שבעצמם לא בחלו בשימוש באלימות. המשטרה דיווחה היום על יותר מ-200 שוטרים שנפגעו במאומות. I have to say that the violence is very aggressive, it's hard, but we are working against that kind of violence and we are working correctly well. הפופולריות של רעיון העצמאות של קטלוניה נמצא דווקא בשפל יחסי בקרב תושבי החבל. הסקרים האחרונים מצביעים על 44% תמיכה בסך הכל בפרישה מספרד, אך החשש הוא שהאירועים האחרונים יציתו שוב את האש הבדלנית.